תחרות מתחילה בערוץ 12. בשבוע הבא אמור לעלות חוק המרכולים להצבעה בכנסת בקריאה השנייה והשלישית. אנחנו נזכיר, החוק הזה אמור להסמיך את שר הפנים לשלול מרשות מקומית את הסמכות לחוקק חוק עזר שיתיר לעסקים לפעול בשבת. עד להצבעה ועד שהחוק החדש הזה ייכנס לתוקף, ישנן רשויות מקומיות לא מעטות שממהרות לחוקק חוקי עזר או לתקן חוקים קיימים שינציחו מצב קיים כאשר החוק החדש יתקבל והוא לא יחול עליהן. שלום לך חיים ביבס. שלום וברכה. יושב ראש מרכז השלטון המקומי וראש עיריית מודיעין רעות מכבים. הנה אמרנו את כל הכותרת כולה. בעיריית מודיעין למשל שאתה עומד בראשה, יש חוק עזר שמאפשר פתיחת עסקים בשבת? בוודאי, לפני 13 שנה כבר העברנו חוק עזר לפתיחת עסקים בשבת, שזו אומר בתי קפה, מסעדות, נוגים, בתי קולנוע, בתי תרבות וכדומה. כמובן שמדובר ברשות. בעל עסק יכול להחליט האם הוא רוצה לפתוח או לא רוצה לפתוח. זה כבר החלטה שלו, אבל אנחנו בעצם מאפשרים להם את היכולות. ואנחנו ראינו שבתוך התמעיל שקיים בתוך העיר, יש מקומות שכן פתחו ויש מקומות שלא פתחו. והרוב דרך אגב דווקא לא פותח. ובעצם אנחנו מקבלים היום חוק שהוא חוק רע. הוא חוק גרוע, משום העובדה שהוא גורם. בהכרח הוא מביא את התוצאה ההפוכה של חילול השבת. כי בסופו של דבר אותן רשויות יצטרכו לרוץ ולהסדיר את מה שפתוח ולא נמצא תחת החוק. או לחילופין רשויות שאין להם בכלל חוק עזר. ויצטרכו לרוץ ולחוקק חוק עזר כי הם לא יכולים להשאיר את העסק פתוח בשבת. אתה בתור ראש עירייה, בעצם אתה הסמכות השלטונית הכי קרובה לאזרח. מה שקורה ברשויות המקומיות, הנה, בימים האחרונים לפני חקיקת החוק הזה, זה בעצם אתם, ראשי העיריות, ראשי המועצות, אתם מממשים את רצונו של הציבור, והפוליטיקאים, במקום להקשיב למי ששלח אותם לכנסת, מקשיבים לעצמם. נכון, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. אנחנו בסופו של דבר, המרקם יחסים בתוך כל עיר, זה האופי שלה, זה הסגנון שלה, יותר דתיים, פחות דתיים, יותר חילונים, יותר מסורתיים, ואז אתה יודע בדיוק מה כן ומה לא, וזה ההחלטה של מועצת העיר, יחד עם התושבים עצמם. ברגע שמתערב גורם, שאין לו שום נגיעה פנימה לתוך העיר, הוא בעצם מפר את האיזון. לכן אתה רואה לא מעט רשויות רצות כדי להספיק להעביר את התיקונים, על מנת לא להיכנס מה שנקרא תחת אותה מעטפת עתידית שבסוף תביא לכך שהתקדשות עם המשרד ואז בסופו של דבר אולי גם פגיעה. עכשיו גם יש פה גם דבר שהוא אבסורד. הרי לצורך העניין נגיד שרשויות שלא הגישו בכלל. והן נמצאות תחת פיקוח. הפיקוח עצמו המחייב הוא פיקוח עירוני. פיקוח עירוני זה פקחים יהודים שעובדים ברוב הרשויות. הם לא יעבדו בשבת. הפקח היהודי לא יכול לעבוד בשבת. אז הוא לא מפקח. זאת אומרת, יש פה איזשהו תיאטרון אבסורד שאנחנו נמצאים בו. במקום לעצור רגע, חוץ מאשר לייצר איזשהו דם רע ואיזשהם יחסים לא טובים בתוך הזה, לא עושה שום דבר הדבר. מה שאתה אומר לי בעצם זה ששר הפנים לא יוכל לשלוח מפקחים מטעמו לשטח העיר מודיעין או רחובות או תל אביב כדי לפקח על מה שקורה שם בשבת? בוודאי, א', זה לא נמצא במשרד שלו, זה במשרד אחר, זה במשרד משרד העבודה והרווחה. זה דבר אחד. והדבר השני, בסוף איפה שכן, זאת אומרת, הפיקוח העירוני, הפיקוח העירוני לא יצא לעבוד בשבת, משום העובדה שהוא נמצא תחת חוק איסור עבודה בשבת. כן. אז יש פה איזשהו מצב שהוא כמעט דקלרציה לחלוטין, ולכן אני אומר, זה הזמן, רגע לפני המדרון החלקלק, שימו את זה בצד. בואו נשב, נדבר, נראה איך אנחנו לוקחים מה שנקרא, פותרים את הבעיות ומייצרים איזשהם הסכמות כאלה ואחרות, אבל ללכת בדרך שהולכים יביא לתוצאה הפוכה. מה שעושה בעצם שר הפנים או מה שעושה משרד הפנים עם הצעת חוק הזאת, הוא מביא לתוצאה הפוכה בדיוק שתביא בהכרח לכפייה ולחילול שבת. אתה, מעבר לעובדה שאתה ראש העיר מודיעין ומעבר לעובדה שאתה יושב ראש מרכז השלטון המקומי, אתה גם איש ליכוד ואתה מאוד מקורב לראש הממשלה נתניהו. האם אתה אמרת מילה לראש הממשלה, אתם עושים משגה בחוק הזה שהוא נוגע באמת לכל אזרח ואזרח? אמרתי לכל מי שצריך את מה שאני חושב בנושא, אמרתי גם את זה דרך אגב לשר הפנים. לפני חודש וחצי היינו באירוע ביחד שבירכנו בו ואמרתי לו, אל תתעסקו בדבר הזה. זה הפרה באותה בעצם של היחסים בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי. זה ייצר הרבה בעיות בתוך המרקם הקיים, ולצערי לא הקשיבו. בסופו של דבר, איך אמרת ובצדק, שאלה שיושבים שם לא יודעים מה קורה בתוך הערים עצמם. עכשיו, אנחנו בתוך סיטואציה שבה מנצלים אותה. לאינטרסים פוליטיים כאלה ואחרים, מתוך פופוליזם ומתוך כל דבר אחר. זה הרגע לעצור,
זה הרגע לחשוב, זה הרגע לתת בסופו של דבר לשלטון המקומי, לרשויות המקומיות, לנהל את מרקם היחסים בתוך העיר ולהשאיר את המצב הקיים. המצב הקיים הוא המצב הטוב ביותר. הוא מצב שמצד אחד פותר את הבעיות ומאפשר לאנשים לפעול, ובצד השני הוא נותן את הסטטוס קוו לכולם וחיים בהרמוניה. במילים אחרות, חיים ביבס, אתה אומר לי שהולכים לחוקק אות מתה בספר החוקים. זה לא יקרה. אני רוצה להודות לך מאוד שבאת אלינו. חיים ביבס, ראש עיריית מודיעין, רעות מקבים, ויושב ראש מרכז השלטון המקומי. ערב טוב. עכשיו עניין אחר. חבר הכנסת יעקב ליצמן מיהדות התורה, יצירתי במיוחד, הוא מקדם הצעת חוק שתאפשר לאזרח ישראלי להיות ראש ממשלה רק...